עכשיו אני עושה סרטון. אני חשבתי שעשית סרטון שצילמת אותנו צוחקים על ספיידרמן, יש לי פחד נוראים. נכון. אז בואי נעשה זה שוב. לא, מאוחר מדי. ספיידרמן. הוא חזק, אבל יש לי פחד. טוב, אז בואי... אני צריך להפסיק להגיד טוב שאני מצלם סרטים. אני תמיד עושה זה. נכון. ככה יודעים שזה סרט שלי. נכון. שלך. בקיצור, אז אנחנו בקולוסיאום. בקיצור, היינו בקולוסיאום. מזג האוויר האיר לנו פנים. ארומה פס האיר לנו את התור. נכון. היה לנו יום מעולה. נכון. שעוד לא נגמר. אנחנו לא מבינים, אבל זה נראה כמו גלדיאטור. איפה גלדיאטור? איפה ראסל? איפה ראסל? איפה יואקים? נכון. איפה יואקים עכשיו? שאלה טובה. נשים את הכיסא הכי... פנסי. אולי שם. שם? הנה, צריך לי במצלמה. שם. שב. שב? יכול להיות. אני תיישב שם. אולי... אה, יש אנשים למטה. מה, במרוב? כן. טירוף. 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 יש שם ציפורים. אילו ציפורים. לא לא לא. Want you a picture for you? Please. Thank you. So much. La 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 la. Ah.